קיץ שלי ושלך, כתבה ריקי זקן. כשראיתי אותך, קרן שמש זרחה מעל ראשך, וידעתי שזה קיץ. קראתי, בוא נרוץ בשדות, בוא נתפוס את השמש הזאת, קרניה מפרח אל פרח מדלגות. ואתה עושה כאילו יש לך קרניים, אתה עושה כאילו יש לך כנפיים. ואף כמו דבורה סערורי מחפש דבש טרי מכוורת להביא לכל החברים. כשראיתי אותך, קרן שמש זרחה מעל ראשך, ידעתי שזה הקיץ שלי ושלך. על גב גמל, כתבה ריקי זקן. הנה הגמלים במדבר, הם צועדים, יש להם דבשת, אותה אינם רואים. ואם ירשו לי ויהיה מותר, ניסע כולנו יחד למדבר. אשב על גב גמל ואתבונן על הכל מעל. והכל סביב רק חול וחול, ואומרים לי להחזיק חזק, אסור ליפול. הנה עוד גמלים במדבר עוברים, תמיד נחמד לפגוש עוד חברים. ולכולם אותה המטרה, להגיע אל נווה המדבר עם דקל ונהר. אם ירשו לי ויהיה מותר, אבנה כאן אוהל ואני נשאר. מדוזה סגולה, כתבה ריקי זקן. בים שחור שוחה מדוזה סגולה, גל בא גל עבר וראשה סחור סחור סחרחר. שוחה מדוזה סגולה עמוק בים השחור, ועולה צוחקת עגולה. ואני רוצה להתקרב, לגעת בה, להיות חבר. וחיוכיה עגולים, חבריה בין גלים. והעוקץ נשאר איתה, אף פעם לא עזב אותה. הוא שלה, של המדוזה, הסגולה. שוחה עמוק בים שחור ועולה. ואני חבר לה מרחוק, כשהיא עולה וכשהיא צוללת עמוק. כשאני חופר, כתבה ריקי זקן. כשאני חופר בחול, אני רק חופר, לא מעניין אותי משהו אחר, כי אני חופר. חופר עם כף וכפותיים, חופר עמוק
עד שמוצא מים. ואז אני חופר תעלות ובודק שכל הדלתות שחפרתי פתוחות. מחכה שיעברו שם המים, בינתיים מגניב מבט לים ולשמיים, בינתיים מוסיף חומה ושני ערים, וגם שם המים עוברים. כשאני חופר בחול, אני רק חופר, לא מעניין אותי משהו אחר, כי אני חופר. אם אתה רוצה, אתה יכול לבוא לחפור לידי, עד שבתוך התעלות ידך תפגוש את ידי. כמו דג במים, כמו ציפור בשמיים, כתבה ריקי וקם. אני יודע לעוף בתוך המים, כמו ציפור שעפה בשמיים. אני עף, יש לי כנפיים, יושב גבוה על כתפיים. קרן שמש את פניי מנשקת, שלום שמש מותק, ומשם צולל לעומק. ובעומק שקט אחר, דג עובר, ואי אפשר לשמוע מה אתה אומר. אתה קורא לי, בוא נרוץ כאן, מסביב. ובעומק שקט אחר, דג עובר, ואי אפשר לשמוע מה אתה אומר. אתה מחכה שיחזור מן הצלילה, ונשיר יחד שיר נפלא. שיר לשמש, כתבה ריקי וקם. שלום לך, שמש מתוקה, צהובה ומסמיקה. תראו כמה יפה היום השמש, ואני שמח. שלום לך, שמש גדולה, רחבה ועגולה. תראו אותה, את השמש, תראו כמה היום היא עליזה, ואני שמח. שר שיר לשמש ביום קיץ זורח. אגם בים, כתבה ריקי וקם. הנה באה הרוח ובאים עגלים, על חול חם יושבת אגם, שרה עם ציפור שיר לים. הציפור מותחת כנפיים, ואגם עומדת על הראש. ציפור קרובה ללחיים, מנשקת את אגם
בלי לחשוש. והכלב של בלה השכנה גם רוצה לנשק, מתקרב על ראשה, אי הפוך של אגם, נותן בלחי, לק. מתגלגלת אגם על החול החם, שרה עם ציפור, שיר לים. הנה באה הרוח, ובאים עגלים. ציפור עפה בשמיים, חסרת מעצורים. גם אגם רוצה לעוף על גב ציפור, אל השמש היפה, אך הציפור עפה, את אגם לא שאלה, כאילו השמיים רק שלה. קמה אגם, לקפוץ גבוה, לשבור גל, מותחת ידיים, גבוה למעלה, עד כמה שאפשר. צועקת לשמש, שילחי לי כנפיים, אם יהיה לך, מותר. צוחקת אגם, צחוקה, מנשב עם הרוח, שובר גל, מלוח. ועוברת הציפור, מנשקת, בלי לחשוש, ואגם עומדת על הראש. מחול דבורים, כתבה ריקה זקן. בבוקר זורח נפגשו דבורי ודבורה על פרח ופצחו במחול שמח. מזמזמות סימפוניה ישנה בלי יצירה, פוצחות במחול הדבורה. זים זים זום וזים זים זם, סיבוב לכאן, סיבוב לשם. בלבוש צהוב שחור, רוקדות את מחול האור, מעיפות על הנפור, שישאר רק הכחול, ממשיכות את המחול. זים זים זום וזים זים זם, סיבוב לכאן, סיבוב לשם. הבוקר זורח ומושלם. אל השמש, כתבה ריקי זקן. רות צועדת אל השמש, יש לה מסלול ידוע מראש, מסומן בקו דק שקוף ודמיוני, שרק רות יכולה לראות. אף פעם היא לא משאירה עקבות, רות צועדת אל השמש כל יום, מגיעה עד השמש לומר לה שלום. לומר שיהיה כל טוב, ומבטיחה מחר לשוב. רות צועדת אל השמש, טובה אליה הדרך, צועדת בצדים קטנים, ולאחור אינה מסובבת את הפנים. את השמש מנשקת, אם השמש מסתובבת, וחוזרת. יש לה מסלול ידוע מראש, מסומן בקו דק שקוף ודמיוני, שרק רות יכולה לראות. והיא חוזרת, מאושרת, כל יום רות צועדת
אל השמש. להיות שמח. כתבה ריקי זקן. אתה רוצה להיות שמח והאושר בא בורח, קורץ ממגלשה אך הברך התנגשה. במי במה לא יודע. אתה רוצה להיות שמח והאושר בא בורח, מריח מתוך פרח אך האצבע נדקרה. והפרח כה יפה לא נראה שהוא דוקר. אתה ממהר למקום אחר. להיות שמח ולדעת להיזהר. שיר אבו דבו, כתבה ריקי זקן. בודה בודה, בודה בו, אהבה, אבו אבו. מלאו כיסים, תודה. מלאו כיסים, ברכה. בודה בודה, בודה בו, סליחה, אבו אבו, יחד ידיים שלבו. זה פשוט לשיר, בודה בו, אהבה, אבו אבו. בודה בודה, בודה בו, אהבה, אבו אבו.